אולם הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, והיא איך בן אדם צריך להתמודד עם זיכרונות לא נעימים מהעבר. זאת אומרת, האדם יש לו כל מיני דברים לא נעימים שקרו לו בעבר, והוא זוכר אותם, והזיכרונות האלה ממררים לאדם את החיים. למה הם ממררים לאדם את החיים? כי בכל פעם שאדם נזכר בדבר רע שקרה לו, הוא חווה מחדש את אותו דבר רע שקרה לו. ובשפה המקצועית במרכאות, הדבר הזה נקרא פוסט-טראומה, אחרי טראומה. והשאלה היא זה בעצם איך צריך להתמודד עם פוסט-טראומה. וכמובן שיש הרבה שיטות איך להתמודד עם פוסט-טראומה, וכמובן שכל השיטות לא עובדות. ולמה הן לא עובדות? כי לא משנה מה תעשה, בסופו של דבר, תמיד כאשר בזיכרון שלך יצוץ אותו דבר, תמיד אתה תחווה תחושה של רע. וכשאני אומר, כאשר הדבר הזה יקפוץ לך בזיכרון, הכוונה היא שהוא גם יכול לקפוץ בצורה אסוציאטיבית. זאת אומרת, אף אחד לא יכול לגרום לעצמו, להביא את עצמו למצב שבו, אפילו ברמה התיאורטית, הוא לא יוכל להיזכר במשהו שקרה. כי ברגע שקרה לך משהו, הדבר הזה נשאר איתך עד המוות. יכול להיות שעכשיו אתה תשכח ממנו כדי תתעסק באיזה משהו אחר, אבל תמיד הדבר הזה יהיה צרוב בתוכך בתודעה. אתה תמיד יכול להיזכר בדבר הזה. פתאום יקרה איזה משהו דומה ואתה תיזכר בדבר הזה, וכל הזיכרונות מהעבר יצופו, וכל ההתמודדות של האדם עם הפוסט טראומה לא עזרה לו בשום דבר, כי הוא זוכר את הכל מחדש. והשאלה היא זה בעצם איך מתמודדים עם זיכרונות מהעבר. והדרך היחידה שעובדת לגבי להתמודד עם זיכרונות מהעבר, זה על ידי שהאדם מגיע להבנה כזאת שבה הוא מגיע להשתוות מוחלטת, שהוא רוצה באופן שלם את מה שקרה לו בעבר. מה זאת אומרת רוצה באופן שלם את מה שקרה לו בעבר? זה, אם לדוגמה בן אדם נפל ברחוב ואני אומר לו תרצה את מה שקרה לך בעבר, לא הכוונה, טוב, לך תיפול ברחוב עוד פעם, לך תקפוץ לאש כי פעם נכוות הבאש, זה לא הכוונה. הכוונה היא לרצות את מה שקרה לך בעבר, הכוונה היא להגיע להשתוות מוחלטת, שגם אם יקרה לך עכשיו, ממש עכשיו, את מה שקרה בעבר, גם זה אתה תחווה אותו בטוב מוחלט. ושזה כמובן הטופ לבל של הרמה הגבוהה ביותר של שלמות עצמית, שבה כל מה שקורה לך טוב לך באותו מידה, באופן מוחלט, כאילו אין לך רצון, כאילו אתה לא קיים. ועכשיו השאלה נשאלת, זה איך מגיעים לזה? איך בן אדם יכול לתקן את זיכרונות העבר? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. מי שיש לו משהו שמציק לו בעבר, מה שהוא צריך לעשות זה לנסות להיזכר טוב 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 במה שקרה לו. והדגש שאני אומר לנסות להיזכר במה שקרה לו, זה לא באירוע החיצוני, אלא לנסות להיזכר מה הסיבה שגרמה לדבר הזה לקרות. לדוגמה, בן אדם הלך ברחוב ושדדו אותו, אישה חוותה איזה טראומה, מישהו פגע בה, בן אדם נפצע, בן אדם לא משנה, ביזו אותו, לא משנה מה קרה, בן אדם צריך להתבונן היטב פנימה על מה ש... לנסות להיזכר במה שקרה ולשאול את עצמו מה הסיבה שהדבר הזה קרה, כי קרה ככה וככה. ולמה הדבר הזה קרה? כי קרה ככה וככה. ובן אדם צריך לנסות לגלות מה הסיבה האמיתית שבגללה הדבר קרה כפי מה שהוא קרה. ואני אסביר ויגיד מה הכוונה סיבה אמיתית. הנושא הוא די פשוט. העולם שלנו מתחלק לשני חלקים, לדברים שהם מחויבים ולדברים שהם לא מחויבים. מה זאת אומרת? זאת אומרת, כל דבר ודבר בעולם הוא רק אפשרי המציאות. מה זאת אומרת אפשרי המציאות? שיכול להיות שהוא יקרה ויכול להיות שהוא לא יקרה. עכשיו, כאשר לדוגמה קורה אירוע מסוים, האם האירוע הזה הוא מחויב או אפשרי? זאת אומרת, האם האירוע הזה מחויב שהוא יקרה או שיש רק אפשרות שהוא יקרה? תשובה, האירוע הזה הוא רק אפשרי שהוא יקרה, כי שום דבר בעולם לא מחויב. לדוגמה, נגיד שהשמש זורחת הבוקר, האם זה מחויב? לא מחויב. אולי כדור הארץ הפסיק להסתובב, מי החליט שזה מחויב? נניח נגיד שבן אדם זורק אבן, האם זה מחויב שהאבן תיפול לרצפה? לא מחויב. אולי פתאום חוקי הפיזיקה השתנו, האם זה מחויב שחוקי הפיזיקה ימשיכו להיות כפי שהם? כפי מה שהם? לא. האם זה מחויב שהאדם ימשיך, נגיד לדוגמה, האדם קיים, האם זה מחויב שהאדם ימשיך לחיות? לא. אבל זה ברור שעל זה לא דיברתי. האם מחויב שהאדם, שהתודעה העצמית שלו תמשיך להיות קיימת? גם כן לא. אולי בעוד רגע לא תהיה מודע לכך שאתה קיים. אולי בעוד רגע אתה פתאום תהפוך להיות איזה רובוט שהכל ימשיך לעבוד מעצמו, אבל אתה לא תדע שאתה, אתה לא תחווה את האני שלך. אולי, האם מישהו יכול להתחייב שהוא עצמו ימשיך להיות קיים? האם מישהו יכול להתחייב על משהו? אף אחד לא יכול להתחייב על שום דבר. אפילו שהעולם שלנו קיים גם על זה, מישהו יכול לחתום שמחר יהיה קיים כדור הארץ? אולי פתאום ייעלם. אולי, מי יכול להתחייב? העניין הוא שכל דבר בעולם
הוא רק אפשרי המציאות. זאת אומרת, יש אפשרות שהוא יקרה, ויש אפשרות שהוא לא יקרה, והאדם צריך לגלות מה הסיבה שהדבר הזה קרה. זאת אומרת, מאחר שהדבר הזה הוא רק אפשרי, מאחר שיש רק אפשרות שהדבר הזה יקרה, ובדיוק באותו מידה יש אפשרות שהדבר הזה לא יקרה, אם כן, למה הדבר הזה קרה? כי לדוגמה, בן אדם שלח ברחוב ושדדו אותו, בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הסיבה שהדבר הזה קרה? ואז בן אדם מתחיל להביא סיבות, ואז אני שואל, רגע, האם הסיבה הזאת מכריחה שהדבר הזה יקרה? או שתיאורטית, אפילו ברמה של מדע בדיוני, זה לא משנה, או שתיאורטית, יכול להיות מצב שבו למרות הסיבה, התוצאה לא תתרחש. לדוגמה, בן אדם הלך ברחוב בשעת לילה, מישהו בא שדד אותו, אוקיי, עכשיו למה שדדו אותך? כי הלכת ברחוב. עכשיו בוא נעצור כאן, האם זה שהלכת בו ברחוב בשעת לילה מאוחרת באותו נקודה, האם זה מחייב את זה שישדדו אותך? לא. אז למה שדדו אותך? כי היה שם שודד שרצה לשדוד אותי, אוקיי. האם זה שהוא רצה לשדוד אותך, וזה שהלכת שם באותו נקודה, האם זה מחייב את זה שהוא ישדוד אותך? לא. איך אנחנו יודעים שלא, שזה לא מחויב? מאוד פשוט. כי אם יש שאלה, אם זה מחויב או לא מחויב, סימן שלא מחויב. זאת אומרת, כל דבר שתיאורטית, ברמה הבדיונית ביותר, יכול לא להתרחש, הוא לא מחויב. זאת אומרת, גם אפילו ניקח אש, נשים נייר, נשרוף, האם זה מחויב שהנייר יישרף? לא מחויב. איך אנחנו יודעים שזה לא מחויב? כי אפשר לדמיין שזה לא קורה. כלומר, אם אפשר לדמיין אש שורפת והנייר לא נשרף, זה אומר שזה הדבר הזה לא מחויב. זאת אומרת, אם יש עצם זה שקיימת שאלה, האם הדבר הזה מחויב או לא מחויב, זאת אומרת שאפשר לחשוב על ההפך, כי אם לא היה אפשר לחשוב על ההפך, לא הייתה שאלה. לדוגמה, כדור הארץ, האם מובטח שכדור הארץ ימשיך להיות קיים מחר? לא. זה לא מחויב שכדור הארץ יהיה קיים. איך אני יודע את זה? מאוד פשוט. כי אם לא הייתה אפשרות תיאורטית אפילו שמחר לא יהיה כדור הארץ, במילה גם לא הייתה שאלה, לא הייתה משמעות לשאלה אם כדור הארץ מחר יהיה קיים או לא. ברגע שאתה שואל האם מחר כדור הארץ יהיה קיים, פירושו שיש אפשרות שהוא לא יהיה קיים. אם יש משמעות למילה יש כדור הארץ, זאת אומרת שיש משמעות לאין כדור הארץ, ואז במילה זה שיש כדור הארץ זה רק אפשרות, זה לא מחויב. אולי כמו שיש ככה יכול להיות שאין. הנושא הוא די פשוט, כל הדברים בעולם הם אפשריים. אפשריים, זה לא מחויב. זה שמישהו דחף אותך לאש, זה לא מחויב שתישרף. מי החליט שתישרף? הרי באותו מידה, יכול להיות שפתאום, בדיוק באותו רגע שתיפול, יקרה איזה משהו שישנה את המצב. או פתאום, בדיוק במקרה שלך, יהיה איזה דבר על-טבעי במרכאות. או כל דבר אחר. הרעיון הוא שהדבר הוא לא מחויב, הוא רק אפשרי. ומי שרוצה להתמודד עם פוסט-טראומה ועם זיכרונות רעים מהעבר, צריך לגלות את הסיבה האמיתית שהדבר הזה קרה. זאת אומרת, אדם צריך לגלות מה הסיבה האמיתית שבגלל הדבר הזה קרה. בגלל שהדבר הזה היה יכול לקרות והיה יכול לא לקרות, אם כן, למה הוא קרה? מה הסיבה שזה קרה? בן אדם לדוגמה עשה איזה טעות, אוקיי, למה עשית את הטעות? כי ככה וככה, ולמה כי ככה וככה, ונחזור אחורה, ולמה טעית? כי ככה חילכו אותך, ולמה חילכו אותך? נחזור אחורה ואחורה ואחורה, נחזור לנקודת ההתחלה. מהי אותה סיבה ראשונה שבגללה התרחש האירוע הראשון? מהי הסיבה הזאת? אם בן אדם יצליח להבין מהי הסיבה הראשונה, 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 שבגללה התרחש האירוע הראשון, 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 בכל רצף האירועים שלנו בעולם, ממילא הוא יבין מה האמת למה הדבר הזה קרה. כי כל דבר שקורה בעולם הוא תוצאה ישירה של הסיבה הראשונה, הראשונה, בהתחלת כל רצף האירועים. ומי שיגלה מה הסיבה הראשונה, ממילא הוא יבין למה האירוע הזה קרה, הדבר הרע, וממילא הוא יחווה אותו בצורה אחרת לגמרי. אותו דבר לגבי הרגע הזה, זאת אומרת, לא חייבים לחזור לסיבה הראשונה לפני כל רצף האירועים כרגע. נניח שהיה רצף אירועים שהוביל לתוצאה. אבל האם התוצאה הזאת היא מחויבת? היא לא מחויבת. למה היא לא מחויבת? כי היא ברגע חדש של זמן. זאת אומרת, כל מה שקרה עד לפני רגע, הוא לא מחייב את המציאות כרגע להיות כפי מה שהיא. יכול להיות שבעוד רגע אחד כל המציאות כולה תשתנה. זאת אומרת שכל רגע ורגע של המציאות הוא רק אפשרות. הוא אפשרות שהמציאות תהיה ככה ואפשרות שהיא תהיה אחרת. ואם כן, אז למה כרגע המציאות היא כפי מה שהיא? זאת אומרת, מה כרגע גורם למציאות להיות כפי מה שהיא? המציאות כרגע היא לא התוצאה של הרגע הקודם, כי זה לא מוכרח, רגע הקודם לא מכריח את הרגע הזה להיות כפי מה שהוא. למה? כי זה פריים אחר בסרט. יכול להיות שפתאום יהיה סרט חדש. יכול להיות. מישהו יכול להתחייב שלא? זה שלא ראית את זה, זה לא אומר שזה לא יכול להיות קיים, אפילו תיאורטית, יכול להיות. ומי שיתבונן ויגלה מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות, מה הסיבה? למה כרגע זה ככה ולא אחרת? למה הדבר הזה קרה ולא אחרת? ממילא הוא יחווה
את כל האירועים שקרו לו, את כל מה שקורה לו ואת כל מה שיקרה לו בצורה חדשה לגמרי, ועל ידי זה הוא ירגיש נקי מבפנים עם כל זיכרונות העבר. ושיהיה לכולם המשך יום של שקט פנימי אמיתי שנובע מהבנת הסיבה האמיתית שבגללה רגעי הזמן הם כפי מה שהם. תודה.